זוהר, חשבתי על רעיון גאוני. מה הרעיון הגאוני שלך הפעם? להקים תרבות משלי. איך תעשה את זה בדיוק? מה? זה ממש פשוט. כל מה שאני צריך לעשות זה לטוס לחול, לגור שם כמה שנים, לחזור לארץ, לשלב בין התרבויות, ובום! יש לי תרבות משלי. תרבות אוריה. אבל עזבי, אם את לא מבינה, אני פשוט אתן למרצה הבאה לדבר על זה. אני מתכבדת להזמין לבמה את יובל רונן שתרצה על TCK, Third Culture Kids. אז אני אתחיל בשאלה פשוטה. האם זה הבית שלכם? כששאלו אותי אם ישראל היא הבית שלי, עניתי שכן. כששאלו אותי אם פריז היא הבית שלי, גם אז עניתי כן. אני מניחה שאצל רובכם יש מקום אחד שהתשובה עליו תהיה כן. אז אצלי זה קצת יותר מסובך. בגיל 6 עברתי דירה בפעם הרביעית, רק שהפעם המעבר היה ליבשת אחרת. במעברים הקודמים עברנו מיישוב ליישוב, אבל המנהגים והתרבות נשארו זהים, והמשכנו להיפגש עם משפחה ועם החברים בסופי שבוע. במעבר לפריז הגעתי עם תרבות אחת, התרבות שלי, זאת שרכשתי, צברתי פה, ונחשפתי ולאחר מכן גם חייתי בתוך תרבות אחרת. כשילוב בין שתי התרבויות יצרתי לעצמי תרבות משלי. אז יש לילדים כמוני שם. TCK, Third Culture Kids. ההגדרה של TCK הם אנשים שבילו חלק משמעותי משנות הילדות המעצבות שלהם, שבהם, בשנים ההן, האישיות והתרבות של בן אדם מתפתחת בתרבות ובסביבה ששונה מזאת של ההורים. כתוצאה משילוב בין תרבות ההורים לתרבות שמקיפה או סובבת סביב הילד, נוצרת התרבות השלישית, שכמו שהזכרתי קודם, היא ייחודית לכל אחד לפי החוויות שהוא סובר לעצמו. אלו תוצאות של סקר שנעשה בקרב 200 TCK שונים מרחבי העולם. בירוק מסומנת ארץ המוצא שלהם, ובסגול אתם תוכלו לראות את המדינה שבה הם מתגוררים באותו הרגע. אתם יכולים לראות שישראל מסומנת על המפה, אפילו שאנחנו באחוזים מהווים, מעט מאוד אחוזים מכלל האוכלוסייה העולמית. אנחנו חיים בתחילתו של עידן גלובלי, וככל שהשנים עוברות יותר ויותר ילדים ברחבי העולם הופכים ל-TCK. אלו עוד תוצאות שהגיעו מהמחקר הזה, ולפיהן כל ילד בממוצע עבר וגר בארבע מדינות שונות במהלך הילדות שלו, והגיל הממוצע למעבר הראשון עמד על 4.6. במשפחה שלי היינו אחי בן השנתיים, אחותי בת השמונה ואני הייתי אז בת 6, אז עמדנו על 5.3. אז מהן בעצם היתרונות והחסרונות של להיות TCK? לפני שנתחיל, חשוב לציין שקשה מאוד להגדיר TCK בתור קבוצה אחת, בגלל שעברו אין ספור חוויות שונות גם אחד מהשני. אבל ללא צל של ספק יש להם תכונות והשקפת עולם מאוד דומה. אז נתחיל ביתרונות. יכולת הסתגלות גבוהה. ברגע שאתה בגיל צעיר כבר נחשף למצבים שדורשים בעצם הסתגלות, שבהם אתה, בין אם אתה רוצה ובין אם לא, אתה מכניסים אתך בעצם למצבים שמאוד שונים אחד מהשני, אתה לומד איך להסתגל עם זה. יצירת חברויות. לטוב ולרע, אנחנו לומדים איך לרכוש חברים מהר, אבל באותה מידה החברויות נגמרות גם כן מהר, כי אתה יודע כבר מראש שאתה מגיע לכמה שנים ואז אתה עוזב ואתה לא יודע אם תראה שוב את האנשים האחרים. ראיית עולם מזוויות שונות. מאחר ופיזית לא רק ראינו אלא חווינו את העולם מכל כך הרבה מקומות שונים, מנהגים ותרבויות שונות, אנחנו יכולים להסתכל על דברים בצורה הרבה יותר אובייקטיבית. ואנחנו פחות שיפוטיים ויותר גמישים בדיוק מאותן סיבות. אני יכולה להמשיך לדבר על היתרונות, אבל הזמן שלי פה מוגבל, אני יכולה להמשיך לדבר על היתרונות שיש ולהיות TCK, אבל הזמן שלי פה מוגבל, וכמובן שכל החוויות שהאנשים צוברים יכולות להיות יתרון. אבל זו לא תמיד פריבילגיה. ישנם TCK שלא מצליחים להתחבר עם החברה ולמצוא את המקום שלהם עם אנשים שלא עברו חוויות דומות לאלו שלהם. באותו סקר שהזכרתי קודם לכן, נשאלה גם השאלה כמה מאותם אנשים חושבים שהם יישארו לאורך כל החמש שנים הקרובות במקום המגורים הנוכחי שלהם, ו-92% מהם אמרו שזה לא הולך לקרות. הסיבה היא שבאיזשהו שלב, אחרי כל המעברים, אתה כבר לא מסוגל להשתקע ולהפסיק לעבור לגור ממקום למקום. אז עכשיו קצת לסיפור האישי שלי. אז כמו שהזכרתי קודם,
אני עברתי בגיל 6 לגור ברובע ה-16 בפריז, ולמדתי 4 שנים בבית ספר בינלאומי. כשהעליתי את ההגדרה של מהו TCK, הזכרתי שהתרבות השלישית שהוא יוצר לעצמו היא תרבות ייחודית. מה זאת אומרת? אני אתן דוגמה על עצמי. התרבות הייחודית שלי הייתה לא רק שילוב בין התרבות הכביכול ישראלית שהגעתי איתה והתרבות הצרפתית או הפריזאית שנחשפתי אליה, מאחר והייתי בבית ספר בינלאומי, אז התרבות שהקיפה אותי הייתה שילוב בין התרבות של הבית ספר לבין התרבות של פריז. זה נהיה קצת יותר מסובך. אם הבית ספר הוא בינלאומי, אז מראש התרבות שלו מורכבת מהתרבויות של המון המון מדינות שונות. כשאני אומרת המון מדינות שונות, אני אתן לכם מספר של כמה. באחת השנים שאנו שם בדקו כמה שפות מדברים בבתים של הילדים עצמם. זאת אומרת שאם אני ילד שעבר בכמה מדינות שונות, לא מחשיבים את המדינות והשפות שבעצם למדתי, אלא רק את זאת שמדברים בבית עם ההורים, והמספר עמד על 62 מדינות שונות. מאחורי אתם יכולים לראות תמונה של השכבה שלי שם, אתם יכולים לראות את המגוון הרחב של הילדים. זו תמונה של הפתקים שאימא שלי, היא פה בקהל, שלחה איתי ליום הראשון של הלימודים. כתוב למעלה משפט בעברית ואז בתעתיק, ולאחר מכן גם את הפירוש שלו באנגלית. אין מילים לתאר איך זה מרגיש להגיע למקום חדש ותרבות שמקיפה אותך וכולם במקום הזה מדברים בג'יבריש ואיכשהו מבינים אחד את השני, אבל כמו שהזכרתי קודם לכן, שנות ילדות מעצבות, לומדים מהר. האמת שהמשפט הראשון שלמדתי בסופו של דבר היה I want my sister. זאת עוד תמונה מהכיתה שלי, בכיתה א', אני נמצאת פה בצד, ולידי הילדה עם משקפיים היא כביכול איטלקיה וקוראים לה ג'וליה. מה זאת אומרת כביכול איטלקיה? ההורים שלה מאיטליה. בסדר. הקשר שלה לאיטליה נגמר פחות או יותר שם, עד שהיא עברה לפריז בגיל 8, היא גרה כל החיים שלה בנמיביה ובכל התמונות שלה היא הולכת יחפה על חולות. אכלנו ארוחת צהריים בבית ספר וכמה פעמים בשנה גם היה לנו, הייתה לנו ארוחת צהריים בינלאומית, שזה אומר שכל ילד הביא אוכל מהבית שלו, והיא הביאה קוקוס. עכשיו תתקנו אותי אם אני טועה, אבל לא זכור לי שקוקוס זה מאכל איטלקי. הנה עוד תמונה מהכיתה, אני גם כן נמצאת פה. מעליי נמצאת ארי, ילדה איטלקיה, ילדה יפנית עם הקוקיות שם למעלה. היא הייתה החברה הכי טובה שלי מכיתה א' עד ג', היא עזבה באמצע ג', אז זה שנתיים וחצי. כשהזכרתי קודם את היתרונות, אבל זה גם כן חיסרון של יצירת חברויות, זה אומר שהיא הייתה החברה הכי טובה שלי, ומבחינתי גם תמיד יהיה לה את המקום החשוב הזה אצלי, אבל מאז שהיא עזבה אני לא ראיתי אותה, וסביר להניח שאני גם לא אראה אותה שוב. בגלל שזה היה בית ספר בינלאומי, אז היינו מקופים שוב בכל התרבויות השונות, וגם כן בדתות ובעקבות זה גם החגים השונים. אז חגגנו את כל החגים. תתפלאו כמה מוזר זה לשמוע אנשים שלא יודעים לבטא חטא, שרים חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. זו תמונה שלנו חוגגים את הקריסמס ההולנדי. בנוסף לארוחת צהריים בינלאומית בעצם, היה לנו יום בינלאומי. אז כל מדינה הקימה דוכן של המדינה שלה, והביאה אוכל זה תמיד נחמד, והפתעות, מתנות, גם כן נחמד. כל ילד קיבל בכניסה לבית הספר דרכון מנייר, ועברנו בין כל מדינה, למדנו עליה ועל המנהגים והתרבויות שם, והחתימו לנו את החותמת על כל מדינה שעברנו בה בעצם. אז כל אחד לבש את הלבוש המסורתי שלו, זאת אומרת שארי הייתה יפנית, הנה היא פה, אז היא לבשה קימונו, ואז ההודים לבשו סארי, אז אנחנו הישראלים לבשנו ג'ינס וחולצה לבנה. הזכרתי קודם מאכלים. עוד שינוי שיש פשוט בדרך שבה אתה מסתכל על העולם. ההורים שלי תמיד לימדו אותנו, אותי ואת האחים שלי, שצריך לטעום כל מאכל, זה בסדר שלא נאהב אותו, אבל חייבים לטעום. אחד מהמאכלים האלה היה אסקרגו, זה היה בגיל 6, במקרה שאתם לא יודעים מה זה. אסקרגו זה שבלולים ורוטב פסטו, עם קצת שום ועם המון המון חמאה. זו הייתה הפעם היחידה שבאמת השתמשתי במשפט על החיים ועל המוות לפני שאכלתי משהו. ורק שתראו את ההבדל, כמה שנים לאחר מכן, כשאח שלי היה כבר בן 4 או 5, הוא הגיע לשם בגיל 2, הוא ביקש מאמא שלי לשלוח איתו לגן את הדברים הקטנים הירוקים האלה. אז הילד הכביכול ישראלי הזה רצה להביא איתו לגן שבלולים כארוחת 10. אז זה היה בעצם חלק קטן מאוד מהסיפור האישי שלי. אז תמשיכו ללמוד ולהתעניין בסיפורים של אחרים, כי אחרי הכל הם חלק ממי שאנחנו.
וכמובן שהדבר הכי חשוב הוא שתמשיכו, לצבור חוויות ולכתוב מחדש את הדפים של הספר האישי שלכם. תודה רבה.